אנחנו כן ניסה עכשיו להיפגש עם מרצה לתורת קבלת החלטות, יוסי אסור קוראים לו, והוא איש שיכול אולי לסדר אפילו מבחינה טכנית את המחשבות שלך. אז מה בעצם הדילמה? אני רוצה לשחק קצת עם השאלה הזאת. אוקיי. נניח שצהל מחליט שהוא חייב ללכת לקרבי, לאור המצב הביטחוני, שיקול הדעת שלכם בטל, וצהל החליט שהוא הולך לקרבי. היום אתה מקבל הודעה מהרמטכ"ל, אני רוצה להודיע לכם שאנחנו הפסקנו עם הנוהג הזה, והוא חייב ללכת לקרבי. האם היית מרגיש הקלה מסוימת? כן. ועכשיו הפוך. תאר לך שבאמת צהל מחליט שאחים שכולים לא יוכלו בשום אופן ללכת לקרבי. האם גם עכשיו היית מרגיש הקלה? כן. זאת אומרת, אתה רוצה הקלה, אתה רוצה לא להחליט. נכון. אתה רוצה שמישהו אחר יחליט בשבילך. אם צהל אומר שהוא חייב ללכת, אז... זאת אומרת, אני מסתכל פה כאילו הבעיה היא בהחלטה ולא כל כך בתוצאות שלה. את השאלה פה, בעיניי, מה שאתה מעלה זה האם אני לוקח אחריות, אם אני אחתום, אגיד שאני מוכן שילך ליחידה קרבית, אני כאילו, אני חורץ את גורלו. נכון, זה גם מה שההורים או שכולים שנפגשתי איתם אמרו. אני לא משווה, אבל תאר לך שאחיו היה נהרג בתאונת דרכים, ועכשיו אתה צריך לחתום לו שיציר רישיון נהיגה. זה בעצם די דומה. היית אומר לו לא? עכשיו, זה שאח אחד נהרג בקרב, זה לא קשור. אח שני יכול לקרות לו חס ושלום. כל דבר אחר. אני צריך לשאול אותה. אם ליעד היה נהרג בתאונת דרכים, האם היית מסכימה ששי יעשה רישיון נהיגה וינהג? או על אופנוע נגיד. לא, על אופנוע היא לא הייתה נותנת לו. בדיוק. אבל הנה עכשיו, הוא עשה רישיון וקנינו לו אוטו. כן, אני חושב ששאלה שצריכה להישאל זה למי אתה מקבל את ההחלטה? לך או לבן או לאשתך? כלומר, למי אתה מדווח, מה שנקרא? אם היית לבד, אם אשתך היית אומר לך, מה שאתה חושב נכון, תעשה. מה היית עושה? אם הבן היה אומר את זה. זאת אומרת, לנסות לראות מה אתה חושב נכון בלי קשר להשפעה של אחרים, ולא שאני מזלזל בה, ברור שהקשר שלך עם אשתך הוא חלק מהתהליך הזה. אתה מבין מה אני מתכוון? כן. את הפרופסור יוסי אסור, שהוא מרצה ומומחה לתורת קבלת ההחלטות. מה שאמור לעזור לך לקבל החלטה, את ההחלטה הכי טובה עבורך, לכאן או לכאן. אני חשבתי קצת לקראת הפגישה הזו. בוא ניקח את הסצנריו הכי קיצוני לרעה שיכול להיות. במקרה שאתה הולך, פותח את התיק שלך. אוקיי. מה הכי גרוע? האמא כלשהי מושפזת בבית חולים לחולי נפש, סיעודית, ואני כרגע אמור להיות התומך היחידי, או אני אמור לקבל על עצמי את עול הטיפול בה. זאת אומרת, אם אתה יודע שאמא שלך הביולוגית היא מושפזת, אתה כבר עכשיו אומר, אני אקח על עצמי את עול הטיפול, או שזו החלטה שניתן לקבל אותה יותר מאוחר? זו החלטה שניתן לקבל אותה יותר מאוחר. אוקיי, אז אתה תחליט, אחרי שתדע, אם אתה מטפל בה או לא. זה מפחיד. מפחיד אותך שתרגיש מחויב. כן, אני... מפחיד אותי להרגיש חייב למישהו שלא נתן לי כלום. אני רוצה לשאול אותך שאלה היפותטית. אתה מקבל אימייל או מכתב או טלפון, מדבר את אימא שלך, היא רוצה לפגוש אותך. היית בא לפגישה? כן. אוקיי, זאת אומרת, בוא נבין את ההחלטה. אתה מוטרד כרגע מהאפשרות שהיא לא תרצה לראות אותך. אם היית יודע שהיא רוצה לראות אותך, אז הסיפור של לעזור לה בבית חולים סיעודי וזה, לא היה פתאום נימוק. הוא היה מקונן, אבל הוא לא היה טריגר. אז האם אני צודק לומר שאתה פוחד שהיא תדחה אותך עוד פעם? על זה כל הסיפור נסוב. זה האישו, כן, זה האישו המרכזי, הפחד מהתחייה. אתה יודע, הרי שהיא לא דחתה את זה שיושב איתי עכשיו, זה לא זה שהיא דחתה לפני 40 ומשהו שנה, היא בכלל לא יודעת את מי היא דוחה. והשאלה היא, האם אתה יכול לעמוד בתחייה או לא יכול לעמוד בתחייה, כשבכלל לא בטוח שזה מה שיהיה. הולך לפגוש עכשיו את הפרופסור יוסי אסור, שהוא מומחה ומרצה לתורת קבלת ההחלטות. הוא ינסה לעזור לך לעשות סדר בתוך בליל המחשבות, הרגשות, האפשרויות שעומדות בפנייך,
ולסדר את הכל ככה שתוכלי לקבל את ההחלטה הכי נכונה עבורך. שלום. שלום. נעים מאוד, אני מורן. אני קוראים יוסי. אני עוסק בקבלת החלטות כבר המון שנים, ואני רוצה לשאול אותך שאלות, ושאולי באמצעות השאלות תהיה לך יותר קל לגבש את העמדה שלך. אוקיי. והשאלה הראשונה היא כזאת. נניח שהחלטת שאת מוכנה לעשות את הפונדקאות, ואז יומיים לפני שאת צריכה להתחיל בטיפולים, ההורים מתקשרים אלייך ואומרים לך, תקשיבי, מצאנו מישהי באוקראינה שמוכנה לעשות את זה הרבה יותר בזול, חצי מהמחיר, והחלטנו לוותר על השירותים שלך. איך תרגישי בה כשתשמעי את השיחת טלפון הזו? ישבר לי הלב. ישבר לך הלב. אז זה נשמע לי כאילו, יש לך נכונות לעשות את זה. באיזשהו צד, כן. אם חברה הייתה מבקשת ממך להיות פונדקאית, או אחותך, בלי כסף. אחותי, כן. חברה תלוי. ובשביל אחותך, ללא ספק. כן. ללא ספק. אם לך לא היו ילדים, האם היית מבקשת, האם היית רוצה שמישהי אחרת תהיה פונדקאית בשבילך? או היית בוחרת באופציה אחרת כמו אימוץ? לא, הייתי רוצה עם פונדקאית. היית רוצה? והיית מוכנה לשלם הרבה כסף בכדי שמישהי תעשה את זה בשבילך? כן, אני רוצה שהילד הזה יהיה שלי בכל מחיר. אני שואל אותך שאלה קצת מכשילה. נגיד שהבת שלך שואלת אותך, אמא, את יודעת, אנחנו במצב כלכלי לא כך טוב, ואני חושבת להיות פונדקאית לאיזה זוג שאין להם ילדים והם מאוד רוצים. מה תגידי לה? האם תהיה צילה לעשות את זה או לא? תלוי בסיטואציה עצמה של מה היא נמצאת. נגיד שהיא בסיטואציה שלך. אז שאלה מאוד קשה. אני לא יודעת לייעץ לעצמי. אני לא יודעת מה לענות. אין לי מושג. ננסה רגע לשים את כל הדברים על השולחן. הצדדים החיוביים, הכנסה כספית שתאפשר למשפחה לחיות ברווחה, ילדים, חוגים, הכל. ועזרה למשפחה במצוקה שבצד השלילי, מה יכול להיות? אולי יהיו איזה סיבוכים מסוימים, אם זה תאומים או ניתוח קיסרי, אבל זה דברים שהם לא טרגי. האם יש עוד דברים לצד החיובי או לצד השלילי שאני לא רואה אותם? במצב בבית, הילדות שלי, שלא יהיה להם באמת איזשהו, נקרא לזה נזק נפשי, אני לא יודעת אם זה באמת... אבל גם ההפך יכול להיות, שיהיה גאווה לבנות שלך, אמא עושה משהו. נכון, עוד דבר חיובי שאם כבר העלית, אני אקבל משהו אחר בשבילי לחיים אחרי החוויה הזאת, שאני ארגיש שבאמת עשיתי איזשהו שינוי מטורף, שאני ארגיש הרגשה עילאית. אנחנו רוצים להפגיש אותך עם מישהו שהוא מומחה לתורת קבלת ההחלטות, שמו פרופסור יוסי אסעור. אנחנו חושבים שהוא יכול לעזור לך לעשות סדר בכל המידע שאת ספגת וחווית ביומיים האחרונים. אני רוצה לראות לך, אני הכנתי איזה משהו שנקרא עץ החלטות, שזה טוב לשאלות מהסוג שאנחנו דנים בהם, אז אני רוצה לראות לך מה הכנתי. אז האפשרות הראשונה זה להמתין כמה שנים, לא לעשות ניתוח, לא שום דבר. ואפשרות השנייה, לעשות כבר עכשיו הריון מתרומת זרע או הקפאת ביציות ועוברים. אם ממתינים כמה שנים, יכול להיות שאת בריאה, הכל טוב ויפה, את לא, הגן לא בא לידי ביטוי, אבל יכול להיות שיש סרטן השחלות, יכול להיות שזה יצוץ. לזה נתתי ציון אפס, זה הגרוע ביותר שיכול להיות. אם את בריאה, הסיכויים הם 55%, 45%, אלה הנתונים שאני קיבלתי. אם את בריאה, יהיה לך זוגיות וילדים, ציון 100, טוב ביותר שיכול להיות. יש גם אפשרות שאת בריאה ולא תמצאי זוגיות. זה יותר טוב ממוות, זה פחות טוב מזוגיות וילדים, זה להיות לבד. אז בואי דרגע תשימי את הציון, בין 0 ל-100, איזה ציון זה מקבל? קריא משמעות ש-0 זה מוות, ו-100 זה ה... הכי טוב שאת חושבת. אני רוצה להחליף את המילה זוגיות במילה אהבה. אהבה, אוקיי. וחיים ללא אהבה מבחינתי בקושי מקבלים 30. זאת אומרת, בעינייך, אם את תסיימי את חייך ללא אהבה... משמעותית, ארוכת שנים. ארוכת שנים, אז החיים הלכו.
לא הצלחתי להשיג את מה שאני באמת רוצה. עכשיו נעבור לפה. נגיד הריון מתרומת זרע או הקפאת ביציות עוברים, האם נוכחות של ילד תעלה את זה מעל ה-30 או תשאיר את זה ב-30? יש לך עניין בילדים? נכון. כן. 40. אוקיי. אני רוצה לעשות לך איזה תרגיל מתמטי. תארי לך שבא אליך מישהו ואומר לך, תחי את כל החסכונות שחסכת בצהל, היית קצינה בצהל, ותני לי $1,000,000 ונשקיע אותו בסטארט-אפ. ויש 45% סיכוי, לקחתי את הסיכויים של סרטן, שנפסיד את $1,000,000, נפסד את $1,000,000. ויש סיכויים של 55% שתצליחי, הסטארט-אפ יצליח ויהיה לך $10,000,000. אופציה אחרת זה לקחת את כל החסכונות שלך ולשים באיזה קופת חיסכון ולחסוך $100,000. כמו שאת מכירה את עצמך, האם תגייסי את $1,000,000 ותיכנסי לסטארט-אפ, או תחסכי את זה ב-$100,000? שאני אחסוך. נכון, רוב האנשים אומרים את זה. אז תראי, אז בכסף את לא מוכנה לקחת סיכון. ובחיים שלך את אומרת, אולי אני כן אקח סיכון. אני לא מזלזל בדברים שאת אומרת שחיים ללא אהבה הם לא חיים. אבל גם ללא בריאות החיים לא שווים. אהבה יכולה להגיע באיחור. בריאות לאחר המוות לא יכולה להגיע באיחור. אני חושש. שאולי את מעוותת את הסיכויים, ואת חושבת, לי זה לא יקרה, או את נותנת סיכוי נמוך יותר למחלה ממה שאולי הסטטיסטיקה מדברת. אז יש בזה איזו נאיביות מסוימת, את לי זה לא יקרה. מאוד חשוב לה שיהיה לה אהבה, נישואים, ילדים, ואחרי זה לעשות את הניתוח. אבל יכול להיות מאוחר מדי. גם התפיסה הרומנטית הזאת של אהבה, נישואים, ילדים, אפשר לעשות ילדים, אחר כך להתחתן, ואחר כך להתאהב. בשביל אהבה צריך לחיות. אפשר לחיות בלי אהבה, אבל אי אפשר לאהוב בלי לחיות.